אנחנו מורחות את הקרמים שלנו. בגיל 40 פלוס, האויב הכי גדול שלנו זה כוח המשיכה. האור נוטה לצנוח למטה, ואם אנחנו מורחות בתנועות כלפי מטה או בתנועות סיבוביות אקראיות לא מתוכננות, אנחנו פשוט עוזרות לכוח המשיכה לעשות את העבודה שלו. תמיד נגד כיוון המשיכה. תתחילו מהצוואר ותחליקו את הידיים כלפי מעלה בכיוון הזה לכיוון קו הלסת. כי הצוואר הוא הראשון שמסגיר את הגיל שלנו. אל תזניחו אותו. ובפנים זה מהמרכז החוצה, מהסנטר לכיוון האוזניים. זו התנועה צריכה להיות. שימו לב. מקצה האף עד הרקות. המצח תמיד מכיוון כלפי מעלה, בצורה כזו. תחשבו על זה ככה, כל פעם שאתם מורחות את הקרמים שלכם, אתם בעצם נותנות לעור שלכם איזשהו אפקט של הרמה. אתם מעודדות ייצור של קולגן, אם אתם עושות את התנועות בצורה נכונה. זו הזדמנות של חצי דקה, שבה אתן מזכירות לתאים שלכם ולשרירים לפעול כמו שצריך. מזכירות לתאים ולשרירים שהכיוון שלהם צריך להיות כלפי מעלה ולא כלפי מטה. אז כשאתם מורחות עכשיו את הקרמים שלכם, תעשו את התנועות כלפי מעלה, לפי הכיוונים שהראיתי, ותרגישו איך אתן מרימות את כל האזורים שדיברנו עליהם, הצוואר, הפנים, העיניים, המצח, עם הידיים שלכם.